אהלן תלמידותים של איזי ווי. אני מזכיר שלפני שאנחנו מציבים ולפני שאנחנו פוסלים תשובות, אנחנו חייבים להבין כל פעם את החלק שאנחנו קוראים, כי המשפטים האלו ארוכים ומסורבלים. אז בואו נתחיל. נפילתו של הגוש הקומוניסטי המזרח אירופי, רגע, נפילת הקומוניזם, קצת יותר קל. נפילת הקומוניזם לא העידה על פי דעת מומחים. אני עושה לעצמי גם פאוזות כאלו. אני מסמן לי את העיקר כשאני קורא. נפילת הקומוניזם לא העידה, לפי מומחים, על תחילת תהליך התפוררות הגושים הכלכליים הגדולים. כלומר, נפילת הקומוניזם לא העידה על התפוררות הכלכלה. כלכלה. אוקיי. הסכמי הסחר הענפים של האיחוד האירופי, כלומר איזשהו גוש כלכלי, נכון? לצד ההצטמקות הכלכלית המורגשת לאחרונה בסין, מהווים ראיה כי הנחה זו הייתה נכונה לחלוטין. כלומר, מה שמנסים להגיד פה זה ששני הדברים האלו מראים שההנחה זו הייתה נכונה. איך? הסכמי הסחר הענפים זה דבר שלילי לצד ההצטמקות הכלכלית המורגשת בסין? כלומר, יש לי פה איזשהו אלמנט שלא כך מסתדר לי. 2. נפילת הקומוניזם סימנה, לדעת רבים, את תחילתו של תהליך התפוררות הגושים. כלומר, נפילת הקומוניזם סימנה את התפוררות הכלכלה על דעת רבים, לא בהכרח המומחים, כמו שראינו קודם. ההתחזקות העקבית של האיחוד האירופי והצמיחה המורגשת בסין מהווים ראה כי הנחה זו הייתה מוטעת. אוקיי, זה אומר שדעת הרבים, כלומר האנשים שאינם מומחים בתחום, חשבו שהקומוניזם הוביל להתפוררות. אבל אנחנו רואים פה שני גושים, גם איחוד אירופי וגם סין, ששניהם מתחזקים וצומחים, וזה מחזק את הטענה שהאמירה הקודמת מוטעת. כלומר, 2, מסתדר. נפילת הקומוניזם, סבור הפרופסור, היוותה את תחילת תהליך ההתפוררות. סגסוג האיחוד האירופי והתעוררות כלכלית בסין מהווים ראה כי הנחה זו הייתה מוטעת. נכון? אני מבין שפרופסור טעה. הייתי מצפה למצוא כאן מוטעת. אני פוסל גם את 3. נפילת הקומוניזם גרמה לרבים להניח שזו ההתחלה של ההתפוררות. עליית האיחוד האירופי כעבור כעשור, בדומה לצמיחה הכלכלית, מהווים ראיה כי הנחה זו נכונה באופן חלקי. אם היא נכונה באופן חלקי, אז למה יש לי כאן שני דברים שתומכים באותה מטרה? כלומר, גם עלייה וגם צמיחה. אני פוסל את זה ונותרתי עם תשובה 2.